אנחנו בתוך העולם של הרגש פותחים שער, תובנה קריטית, שאותי מלווה מאז שער חמי לימד אותם את זה בכיתה ת'. זה הרבה פעמים בסוף שנה שלימדנו שיעורים, סוף שנה, אז לפי מאגר, כל אחד משתף איזה משהו משמעותי שהוא קיבל משך השנה, אז הרבה מאוד, זה השיעור שהם לקחו איתה, הם לקחו איתם. ואני רוצה להתחיל את הסיפור הזה דרך סיפור אמיתי, אבל חבר של אבא של חבר שלי. הלך לבית חולים לבקר, חבר שלו אחר. הגיע לבית חולים והוא רואה שם, ליד החולה, את הדבר הבא שהיה על המסך. והוא כולו נלחץ, בא בצעקות, צרחות, אחות, אחות, מישהו, לא יודעים מה הוא רוצה, עכשיו אחות מגיעה, מסתכלת שם ימינה, שמאלה, רואה את המד הזה, אומרת לו, מה אתה רוצה, אדוני? אומרת, תראי, הבן אדם הזה עוד רגע יכול למות, הכל פה בלגן, כל הזה עולה ויורד. אבל לא, זה הכל, היא עוד לא מספיקה לימור לדבר, הוא מתלהב כולו, כי הוא רואה במיטה ליד, מישהו שעקב אצלו ישר, הוא בא, מחכה פעם, הנה, את רואה, פה זה בסדר, הוא חי, לא הפוך. החיים זה כשיש גלים, עליות וירידות, אוקיי? אז זה הכותרת שלנו. גלי הנפש. כן. עליות וירידות בחיים זה סימן בריא. זה סימן של חיים. סימן של תנועה. כל העולם מורכב מתנועה. השולחן, הזכרנו את זה כבר באחד השיעורים הראשונים, השולחן פה הוא נראה יציב, הוא נראה יצוק, אבל באמת יש פה כל הזמן תנועה של חלקיקים, של אטומים, של פרוטונים, נוטרונים. רק בגלל שזה בגלים קצרים ומהירים מאוד, אז אני לא רוצה לחתוך את זה עם היד, וזה נראה לי יציב, יצוק. שמש עולה ויורדת, קיץ וחורף, כל העולם מתנהל בתנועה של רצו ושוב, זה נקרא ביחזקאל, והחיות רצו ושוב כמראה הבזק, נאמר על המלאכים. כל הזמן יש תנועה, טק, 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 טק. וזה, אפילו רק זה, לפני כל מה שנגיד עכשיו הלאה, זה כבר לבד. אפשר עם זה ללכת וחיים שלמים להרוויח מפה. למה? הרבה מאוד מהסיבוכים שיש לנו, גם הודות לתרבות המערב וגם בלי קשר, יושבים על זה שאני מצפה לעלייה רציפה, לקו ישר שכל הזמן הולך ברור. מי היה אחד מהמקימים של התודעה הזאת שחטף בראש? חזק מאוד, המן הרשע. המזמור שאנחנו אומרים כל בוקר לפני ברוך שאמר, מדרש באסתר דורש אותו. אותו רשע מה היה אומר? תוך כדי שהוא מוביל את מרדכי, מה היה אומר? ואני אמרתי לשלבי, בא למות לעולם. זאת אומרת, יש פה עלייה, יש מצב של אי, יש רגע של סי, יש איזה יום הולדת, יש איזה רגע מכונן, הצלחה במבחן, סיום שעס אדיר, ואני מגיע שם, ואני עומד בקהל, ואני אומר, שמה, אני הולך לסיים שעס, אני באי, אני באור, ויום אחר כך אני מגיע לסדר בוקר, שם מול הגמרא, וכל האור, כל ההי נעלם, הייתי ברגע אחד סי של יום הולדת, כולם מחאו לי כפיים, הרימו אותי, יום אחר כך מישהו בא עם עוד איזה קונץ חדש, ו... לא מפותח מספיק רגשית וברגישות, בא והתחיל לדקור עם ציניות, ואני ככה מוציא את כל האוויר מהבלון, וכל מיני רגעים גדולים שאני למעלה ויום אחר כך אני למטה. אומר המן כשהוא למעלה, כשהוא היה בשיא הפסגה, במגילה, כשהוא מגיע לחשברוש, והחשברוש אומר לו, מה נעשה למי שאני ככה אוהב אותו ורוצה לפנק אותו? אומר, מי מדבר? בטח עליי. שם זה רגע עשי. שהכל מתהפך. ואותו אחד שלפני רגע אמר, כל זה איננו שווה לי, יש לי הכל, אבל לא שווה לי כלום. הכל שחור בעיניים, כי יש אחד שלא משתחווה. אותו אחד שאמר בשלבי בא למות לעולם, ירד עד למטה, בהתרסקות טוטלית. רוצה לומר, עצם זה שאני יודע שהחיים עובדים בגלים, זה כבר עוזר לי. זה עוזר לי כי כשאני למטה, ביום של מה? ייאוש, תסכול, עצבות, דיכאון, כשאני ביום קשה, כשאני ברגע קשה, בשלבסה קיבלתי אפס, כמה, לא יודע, במבחן, אז בסדר, אני אוקיי, זה היום, אבל יהיה גם יום אחר. כמו אותו אחד שהבן יצחק מספר עליו, עשיר גדול, שבאו אליו, רצו לדעת מה סוד עושרו, גילו, הסוד שלו זה היה לו איזה חתיכת ברזל שעליה היה כתוב, שלוש מילים, גם זה יעבור, יעבור. מה הקשר, איך זה עוזר? הוא אומר, שמו, ראיתי שיש אנשים עשירים מיליארדרים שברגע אחד איבדו הכל. כי הם היו עם אף בשמיים ולא חשבו שהם יכולים להפסיד, אז לא הכינו את עצמם, לא תכננו דברים וקרסו.
ראיתי שיש עניים שיכלו לאסוף לאט לאט ולהקים את עצמם ולשקם, אבל מרוב ייאוש הם לא עשו כלום. אז אמרתי לעצמי, אני הולך עם זה, גם זה יעבור. אז ביום של הצלחה, של סגסוג, שהיה לי ים בכסף, תמיד חשבתי שיכול להיות יום אחר שלא יהיה. חשבתי מה אני עושה במקרה כזה, איך אני חושף, איך אני שם בצד, איך אני מגבל את עצמי. ובימים שלא הלך כל כך, שהעסקים כשלו, לא זרקתי הכל. נהיה לי עצמי בתחכום. כשאתה שמח מאוד, אתה רוצה לחשוב לי שיש לי שמי. כמו בן אדם שאתה לא יודע אותו. אם הוא עכשיו, זה צריך לשאול. יפה, יש לנו כאן שני קולות. כל אחד אומר, ביום טובה, היה בטוב. וביום רע, אומר, בשלה. עכשיו, בשעת אבלה, אבלה, בשעת חדווה, חדווה. אתה, הילד נולד, הילד מתחתן. כולם יודעים שבסוף, אחרי 120 שנה, מגיעה התחנה האחרונה בעולם. אבל בכל זאת עכשיו שמחים, כי עכשיו עושים מצווה, עכשיו מתקדמים, עכשיו שמחים. זה כל אחד. כל שני אומר, אם אני מנותק לגמרי מהידיעה של היום הבא, אם אני לא הולך אל נמלה ולומד ממנה לחסוך מהקיץ לחורף, אם אני לא לומד לשמור אנרגיה, אז אני באיזשהו מקום כמו בתיאנה שתומן דרוש בחול. אני רק יכול להפסיד מזה. החכם נמצא בסיטואציה שבה הוא נמצא עכשיו. עכשיו אני שמח, אני זורם עם השמחה. אני בא. אני לא יורד עכשיו לדיכאון בגלל שמחר ושלשום ואתמול לא היה טוב. אני לא מביא את זה על עצמי בזה שאני מדמיין כמה רע יהיה. אבל אני כן זורק כישורים. זורק איזשהו חוט ליום אחר, שאני אוכל לחזור חזרה ולהתעין באותם אנרגיות שיש לי עכשיו בית. יום אחד הגעתי לרב מאיר רובין, היה פה רם בכיתה י"א. הגעתי אליו אחרי זה תפילה ככה, תפילת ערבית, אוי, הייתה תפילה טובה ממש, ככה מרגיש חיבור, אני מדבר פתוח עם השם. עד יעשה תפילה, אמרתי לו, הרב, איך אפשר שזה יישאר ככה תמיד? זה תמיד יהיה ככה באור, בטוב. מה הוא ענה? אי אפשר. זה היה לי הפתעה, אבל כן, אמרתי, מה אי אפשר, אבל מה כן אפשר? וזה, אז עד עכשיו דיברנו על צעד ראשון, קודם כל עצם זה לדעת שככה זה. צעד שני, עכשיו מה אני עושה? איך אני מייעל את עצמי? בצורה כזאת שאני אתנהל עם הגלים בכמה שיותר רווח, כמה שפחות הפסד. אז הוא אמר לי, תראה, מה שאתה כן יכול לעשות, זה כמה שיותר להעריך, להרחיב ולהעמיק את הזמנים של האור והטוב. וזה כותרת, זה סיסמה, קצת ננסה לפרק אותה. וגם לנסות לקצר את המרחק בין הגובה לירידה. זאת אומרת, להרים, לא לרדת נמוך מדי ולא לעלות גבוה מדי, אלא להיות כל הזמן בתנועה שמתקדמת ועולה ויורדת. כל זה אמור להביא אותי למצב כזה. אופ, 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 אופ. שבכל ירידה אני אהיה יותר גבוה מהמקום, מהירידה הקודמת שהייתי בה. התנועה של למעלה ולמטה היא תישאר. אבל שאת אותה תנועה של למעלה ולמטה אני אנצל בשביל כל פעם לקבע את עצמי במקום חדש, בסטטוס חדש, שמפה עכשיו אני לא יורד יותר. ואז אני רק ממשיך מפה הלאה. אז איך עושים את זה? הרב פוטש אמר לנו גם שיעור בחשבון, לדעתי הוא הביא לנו בשמינית, סיפר לנו על ספינה שנמצאת בחנייה, בחוף, בממל, על החול, ומגיע שם הרב חובל, יאללה חבר'ה, בואו נפליג, וכולם באורות, רוצים לנסוע איתו, אבל מה לעשות, עכשיו הים בשפל, המים רחוק, רחוק, איפה? אז הוא לא אכפת לו, הוא ברא והקורא את כולם קדימה על הספינה, דוחפים, איפה? בקושי אחרי שעתיים הזיזו אותה חצי מילימטר וגם זה, בקושי כולם מתייאשים, נשברים, אין להם כוח, הולכו לישון. הגיע הלילה, טאק, גאות, כל המים עולים חזרה, הספינה כבר ממש בתוך בוץ, המים כבר קרובים לשם, עושים בוץ וזה, אבל כולם ישנים, אף אחד לא מגיע להזיז אותה, אף אחד לא עולה, אף אחד לא יוצא, נשארה. היה אחד ששם לב, אמר להם, חבר'ה, תקשיבו, חבל על ההשקעה, פרקתם כשלא היה מים, כשהיה מים כבר ראיתם רעניים. את אותו דבר הפוך. בואו ננסה את הזמנים של השפל, שאין מים, ואנחנו ככה עם הספינה על החוף, בשביל תחזק אותה, להיכנס לראות, יש צדה, יש אוכל הדרך, יש חורים, יש שיפוצים לעשות, לתדלק, להכניס מים, לסדר את המפרסים. זה הזמן לשיפוצים. אחר כך כשנהיה בתוך הים, איפה? מה נעשה? ואז יגיע הגאות, יעלו המים, טק, בדחיפה קלה אנחנו עולים ונוסעים. קנו את העצה שלו. רוצה לומר, העבודה בלמעלה היא לזרוק את החץ קדימה, לאסוף עוד שאיפות. מה שבארזה יש, בנק מטרות. מה זה בנק מטרות? יש להם רשימה, גם לנו.
יש להם רשימה של יעדים, של מקומות שהם רוצים לתקוף. סתם ככה בלי תירוץ, זה אפשר, והם עושים את זה גם, אבל יותר קשה. אם קרה איזה משהו מספיק הכי קטן, שולפים את הרשימה של בנק מטרות שלהם, ויש להם עכשיו לאן לסמן. אז את הרשימה הזאת של הבנק מטרות לא מכינים כשבאים להפציץ, מכינים לפני. זה הזמן כאן לסמן את המטרות, לעוף עליהם. כן, יש דף קשה שלא הצלחתי לחזור עליו, סוגיה מפחידה, אמרו לי, או, אצילו, זה דבר נורא, צלף, או, יש שם מרחם עליך, אתה תסתבך שם. אוקיי, אז ביום שלמדו אותה, הייתי בפנים, ככה פחות או יותר, תפסתי מה שאני יכול, ניסיתי לחזור. יום אחד, אחר כך, הגיע לי אור, אנרגיה חיובית, אמרתי, יאללה, אני רוצה ללמוד. חזרתי לסוגיה הזאת, תפסתי אותה עם דף, מסודר, מההתחלה, טק, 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 לפרק. זה לא קשה לשכל, אפשר להבין, אפשר, אם אתה מסתדר את זה אתה שם, אבל הפחד גדול, זה נראה מפחיד, אין לי כוח, אני חלש. אבל כשיש אנרגיה, קדימה, תסתער, תפוס איזה מידה קשה שיש בך, תתחיל לפרק אותה, תפוס איזה בן אדם ש... מה? סבתא, הרבה זמן לא דיברתי איתה, זה הזמן, נרים טלפון, מה קורה, מה העניינים? ופה, אז מה שאמרתי עכשיו, אני קורא לזה בנק מטרות. זה טכניקה אחת לזמן של העלייה. דבר שני, טוב ביותר, הזמן של העלייה, לחלק. לחלק. אתה מואר, אתה בטוב. יש כאלה שלא. יש כאלה שבדיוק עכשיו הם נמצאים פה. לא מצאת אחד כזה? אוקיי. רק תדע שיש כאלה. לך לשער לצלק ביום שישי. תמצא הרבה כאלה שנמצאים באיזשהו מצב לא כל כך היי, פיזית, נפשית, רגשית. המשפחה של ידם, צריכים עזרה, צריכים עידוד, ריקוד, שיר, פתק, בלון, משהו. לא שערי צדק, מקום אחר, אוקיי, פה בכיתה, בישיבה, ביישוב, בבית. למצוא מישהו להעביר לו, לחלק. תן מהאור שלך, אתה באור, אתה בטוב, כיף לך, חלק. פנק, שחרר. לאחרים, למה זה טוב? כמה צדדים זה טוב? קודם כל, עצם זה שאתה נותן למישהו זה טוב. אבל זה גם כלכלי, זה גם, אם אתה חושב אפילו אינטרסנטי, אתה יותר מובח, למה? מישהו היום בדיכאון, אתה בא, מפרגן, נושא, נפיל, מעניק. יום אחר, זה יכול להיות הפוך. אז הוא יבוא אליך. וגם אם הוא לא יבוא אליי, אני כבר אימנתי את השריר הזה של להיות בקשר עם אנשים. היה לי טוב, אז באתי נתתי. אז יום אחד שאני אהיה חלש, במקום לברוח לפינה מתחת השמיכה כל היום וכל הלילה עם שירים לבד ולא לדבר עם אף אחד, אני אומר, תשמע, אני גם, הוא גם היה חלש, אני גם עזרתי. אוקיי, אז אני גם יכול לצאת למישהו, לבקש עזרה, להתחבר. האימון של השריר הזה, של התקשורת עם אנשים, הוא קריטי והוא... הרבה יותר קל לו, הרבה יותר קל להתאמן על זה כשאתה באור. כשאתה בתוך הדאון, אתה אומר, מה אני עכשיו לדבר עם מישהו? איפה, מי, מה? כשאתה כבר מאומן עם זה, אז גם כשקשה לך, אתה בא פתוח, אתה שמעת, אתמול הוא בא, סיפר לך את החולשות שלו, אז אתה יכול היום גם לבוא לשים את החולשות שלך. אז פה אני קורא את זה במילה אחת, לחלק. לחלק לאחרים מהאור, לחלק מהאנרגיה, להיטיב. ו... כן, בואו נהיה איתך רגע דרום. זה לא כמו כאילו לפתוח כשאני אהיה במצב כזה, אז יבואו לעזור לי ואני יודע שאני מתמודד עם זה. זה יכול להיות לפתוח פה לשטן. אם אדם נמצא באור ובטוב, וכל היום וכל הלילה רק רואה סרטים שחורים, איך מחר הוא הולך להפסיד את כל הבורס, את כל המניות שהוא הרוויח, ואיך את כל הגמרא שהוא מבין היום, מחר הוא ישכח, ואיך הכל הולך להיות רע ושחור, נכון, זה יכול להיות באמת, והדיכאון עצמו מביא את זה לעצמו. אבל אם אני לא נכנס לסט עד הקצה, אני אומר, תשמע, אני בטוב עכשיו, אני באור. אבל בוא נחיה בעולם, בוא נהיה ריאלי. לא כל הזמן יש, הספר הישר קורא לזה, ימי שנאה וימי אהבה. זאת אומרת, יש ימים של איזה משהו כללי גם שנפתח, איזה אור גדול, ששת הימים, פתאום צוק איתן, וואו, יש איזה אווירה, אנרגיה של חיבור, ויש זמנים שיותר קשה. כללי, אישי, זה קורה. כשאני יודע שזה קורה, כשיש לי את זה ברקע, זה עוזר לי להתנהל בצורה חכמה, בצורה מבוקרת, בצורה כלכלית. מה עושים פה? מה עושים למטה? איך משם נעלה ולא נצלול? אז קודם כל, שוב אמרנו, עצם זה שאני יודע שזה בא בגלים, שהעולם עובד בגלים, כבר הרווחתי. אבל אני רוצה עוד, לא מספיק לי. באומנויות לחימה, אחת הטכניקות החכמות של מלמדים את הבן אדם, זה לא רק להתנגד. כשאתה נותן לך אגרוף, אתה מחזיר אגרוף. בסדר, זה חוכמה אחת. אבל החוכמה של מלמדים באומנויות לחימה, מי שנתן לך אגרוף, תמשיך את האנרגיה שלו. אם האנרגיה של האגרוף שלו, תמשוך אותו ותפיל אותו. זאת אומרת, מגיעה האנרגיה מולך, מישהו מביא איזשהו משהו, להתנגד זה חוכמה אחת. אבל לתפוס את אותה אנרגיה ואיתה, למשוך הלאה לכיוון שאתה רוצה,
זה חוכמה שנייה. בדרמה גם. כמו גל. בדרמה גם שלמדנו, אז אחד המשחקים שנותנים בשביל ליצור קבוצה שביחד מביאה זרימה, כי על הבמה כשאתה עושה אילתור, אתה צריך חיבור בין האנשים, אחרי אתה לא יכול להגיד. כל אחד אומר לשני, טוב כמו הגומה, לא טוב, אתה מהבמה, אתה שם המשפיעות, אתה שם המשפיעות, אתה מאלתר בלי גיבוש, אז זה מתפרק. גם פלייבר, גם אימפרוביזציה. אז אחד המשחקים קוראים לו קנבוב. מה זה אומר? כל פעם שתיים אחרים מהקבוצה עולים, תופסים, המורה יודע מביא איזה סק של אביזרים מוזרים, אתה תופס אביזר, אתה צריך לשווק אותו עכשיו לקהל, כן, אוקיי, אני משווק לכם את כל דבר, אתה יכול להמציא שזה יהיה כל דבר חוץ ממה שזה באמת. זאת אומרת, אני משווק לכם עכשיו פה שלט למזגן, השלט הזה ישנה לכם את החיים, הוא יעשה לכם טוב, יעשה לכם איזה גביר נעים, ואז אתה מוכנית לגמור את המשפט, אתה מעביר לזה השני שאיתך, והוא אמור להמשיך עם אותו, על אותו גל. כן, וזה הדבר שעשה לכם את הטוב בחיים. להתחיל את המשפט עם כן, ולהרים את האנרגיה. היה מישהו שאמר, תחיל, אמר משפט, זה, תה, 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 תביא לשני, תאו, לא נאמר להגיד. לא, לקח לנו חזרה, אמר, כן, פשוט אין מילים, אתם רואים, אין מילים, זה הדבר הכי טוב שיכול להיות לכם. כל מצב אפשרי, כל דבר שקרה, אפשר למנף אותו, אפשר להרים אותו. איפה הקדוש ברוך הוא למד אותנו את זה? אחרי מלחמת האי הראשונה, איזה כישלון, איזה בלגן, איי, תראו, פעם ראשונה שנלחמים עם ישראל עם יהושע פה בארץ, ונוכלים מפלה אדירה, 36 אנשים, וואו, לא יאומן כי יסופר, אין כזה דבר, עד עכשיו היינו עם עמוד ענן, עמוד אש, השגחה, ניסים, כל הזמן השם איתנו, לא יכול להיות שמישהו ימות. מה שאומר להם לעשות בסיבוב שני, אחרי שהחן נתן תודה ותוודה, מה שאומר להם, איך להגף את האי פעם שנייה, השם ממש מתגלה כאסטרטג צבאי, מכניס אותם למערב, מסרטט להם את המפה, אומר תראו, אנשי האי נמצאים פה, אז אתם תגיעו מכאן, כאילו אותו דבר כמו בפעם הקודמת שבאתם להילחם, ואז הם יצאו אליכם, ירדו לרדוף בכם, תכינו פה מערב מאחור שייכנס, תכבשו את האי, תשרפו אותה וזהו, הם ביד שלכם. אז אתה אומר, שואל, מה, מתי אתה תשמור פה, נכנס לפינות האלה של להתחיל להגיד לאנשים איך להילחם? מה רוצה להגיד לזה פה? אומר הרב כזה דבר, רוצה ללמד אותם ש... ירידה, צורך עלייה. נפלתם פעם אחת בעי, קחו את הכישלון הזה ותמנפו אותו. איך תמנפו אותו? מה גורם לכל העיר לצאת פה אל עם ישראל עכשיו בפעם השנייה? למה הם לא משאירים אף אחד? הם בטוחים בעצמם. הם חושבים, כמו שניצחנו פעם קודמת, גם עכשיו ננצח את עם ישראל. אז קודם כל נלמד את עם ישראל, תראו, תקחו את הכישלון הזה שהיה, ואיתו תשתמשו בשביל לנצח אותם עכשיו. תצאו פה לקראתם, הם יהיו בטוחים, אנחנו הולכים לנצח אותם, נראה להם מה זה, אז הם יצאו כולם. שיחקתם על אותו כישלון קודם, ואז אתם יכולים להיכנס מאחורה להגף. רוצה לומר, מנף את האנרגיה. היה אחד שהיה לו מחברת כישלונות. כל כישלון שהיה לו משמעותי, ישב, כתב, התייעץ, חשב, מה הפיל אותי, מה היה חסר לי, למה התרסקתי, מה הוביל אותי לשם, ויצא עשיר, יצא מיליארדר באישיות, בכלים, בכישרונות, בהצלחות. כי אם אני מתנהל כעיוור באפלה, עולה יורד, עולה יורד, בלי בחירה, בלי שיתוף פעולה מצידי בגלים האלה, אז זה בסדר, אפשר ככה. אבל ככל שאני שותף פעיל, שאני לומד איפה יש חור שהוריד אותי, כן, תודה למה הייתי עצוב אתמול? אני אגלה לך למה. כי כל היום ישבתי בפינה לבד, קראתי ספר, לא דיברתי עם אף אחד, לא תקשרתי עם אף אחד. תעסקתי, הייתי בלילה גמור, מושבת. אוקיי. אז מחר אני אלמד לעשות את עצמי 10 דקות, לדבר עם אנשים, יותר, יותר, חצי שעה, שעה, שעתיים, שלוש. דוגמה קיצונית, אבל אני אומר, כל דוגמה, הפוך, אני גיליתי שכל היום אני רק דבר עם אנשים, אני לא מצליח ללמוד כלום. אז מה, אני כישלון גמור בלימוד. אני אומר, לא, אז אני עכשיו אעשה 10 דקות שבהם אני רק לומד, לא מתרכז, לא פונה לשום דבר. וכל אחד בסיטואציה שלו, ופה זה נכנס כבר לעבודה אישית, להתייעצויות, לחברים, לרבנים. לשבת, לחשוב, מה הכישלונות שמפילים אותי, מה הדברים שעומדים מאחוריהם, איך אני קם מזה. אז בירידה אני כותב פה, למנף. אני קורא לזה מחברת כישלונות. ככה העולם בנוי. ויהי ערב, ויהי בוקר. אין אדם עומד על דברי תורה, אלא אם כן נכשל בהם. זה העולם שלנו. ברוכים הבאים, נעים להכיר. אנחנו מחרת את אדם הראשון, אז ככה העולם הזה עובד בינתיים עד התיקון השלם. וככל שאני מודע לזה יותר מוקדם, אני יכול להרוויח יותר דברים בחיים. כי אחרת, אם אני לא יודע את זה, אז ברגע אחד שאני לא מצליח, מה אני אומר? אני לא מצליח, אז נגמר הכל. אין. אם לא הצלחתי פה לעלות בבת אחת, טק, קו ישיר, רציף, עלייה, רציפה, אז אין, אני לא שווה כלום. זה בדיוק הפוך. מי שעולה ככה, כל הזמן רציף, בלי שום כישלון, בלי שום הפסד, בלי שום אי הצלחה הכי קטנה, זה הכי מסוכן. הרב סבתא גם זה אמר, מישהו בא יום אחד אמר, שמע, אתה יודע, אפשר להרוויח מלא כסף. אמר, יש בורסה. אמר, מה זה בורסה?
כלומר, אתה שם כסף על מניה, אתה משקיע, ואחר כך אם היא עולה, אתה מרוויח. וטוב, בוא ננסה. שם שם איזה סכום, בא לחבר שלו אחרי יום, אומר לו, מה קורה, מה שלו המניה? מרלתה. לא עושה תונות, בוא נוציא, נרוויח. אמר לו, לא, מה, אתה לא מבין במניות? אם זה במגמת עלייה, אל תוציא עכשיו. תקד, שיעלה עוד, תרוויח יותר. טוב? עוד כמה ימים הוא בא, אומר לו, מה, בוא נוציא עכשיו. אמר לו, לא, מה אתה מדבר? תראה איזה עליות, מחירים, איזה, איזה. עלייה של מניה, עכשיו תוציא. מה, אתה לא נורמלי. טוב, ישיר. אחרי כמה ימים הוא בא, אומר לו, נו, מה, אולי עכשיו? אמר לו, לא, עכשיו המצב התייצב. עכשיו זה יציב, אז חבל, כי תחכה שזה יעלה עוד פעם, ואז תרוויח עוד. טוב? התחיל לרדת. המניה ירדה. אז אתה אומר, טוב, בוא, חבל, בוא לפחות מה שהרווינו, נרוויח. אומר לו, מה, אתה רציני? היית בכזה גובה של רווח, עכשיו תצא. טוב, אחרי כמה ימים, כבר בסוף זה הגיע לאותו מחיר שהוא קנה. אבל טוב, בוא נוציא עכשיו שלפחות לא נפסיד. אומר, תגיד לי, מי משקיע מניה בבורסה ומוציא אותה בלי להרוויח כלום? אז אחר כך זה ירד עוד. בסוף הוא כבר הוציא, הציל מה שיכל, אבל אז אתה אומר, שמע, אז הפסדתי. אבל זה לימד אותי אחר כך, שלא שווה לי להשקיע סכומים אדירים בדבר הזה. אם לא הייתי חווה את זה בצורה קטנה, עם סכום קטן אז, אחר כך הייתי עם סכומים גדולים יכול ליפול. דוגמה, לזה שאדם יש לו איזשהו כישרון, איזושהי הצלחה, והוא לוקח אותה ולומד ממנה על החיים איך להרוויח מלא, איך לא ליפול, איך לחסוך פניות לא נכונות. כן, נוסע בדרך, ואופ, טועה בפנייה. אז פעם אחת הייתי בפנייה כשהייתי בדרך הביתה בשביל משהו שלא היה דחוף. אבל זה חשף לי פעם אחר כך שהייתי בבית, הייתי בדרך הביתה באחד בלילה, הייתי צריך להגיע וכבר אני עייף ומסוכן לנהוג בלי ערנות, במהירות אז כבר ידעתי איפה לפנות, כבר למדתי ששם זה לא הפנייה, טק, חסכתי לי סיבור. אם אתה מסתבך קצת בגיל קטן, לא בכוונה, אני לא רוצה, אני לא מחפש עבירות, כן, זה שיהיה ברור. שם את העצבי שמרשעים מרכב, הוא זה שחיפש בכוונה ירידה. הוא אמר, בוא נעשה ירידות כדי שמהם נעלה. לא, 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 חזור אותי. אני התפקיד שלי לעלות. אבל אם יש נפילה, אם יש כישרון, אם יש חוסר הצלחה, בסדר? אז בואו מפה נלמד לעלות. מכאן, רק עולים. רבי עקיבא, מכירים אותו? באתי בספינה, אומר רבן גמליאל, וראיתי בדרך ספינה שנשברת. ספינה מתארפת בים, שערות, גלים, והתארתי על תלמיד חכם שבא. מי? רבי עקיבא. ורבן גמליאל, איזה עבדה לעם ישראל, מה זה רבי עקיבא שווה בים, אבוי ואבוי. מגיע רבן גמליאל לחוף, נכנס לבית מדרש, יושב, מלמד, רבי עקיבא עולה מולו, מגיע. אומר לו, מה, איך הגעת? ראיתי שהספינה שלך נשברה, איך אתה פה? אומר לו רבי עקיבא, דף של ספינה נזדמן לי, וכל גל וגל שבא עליי נענעתי לו ראשי. מכאן ארוך החיים יבואו רשעים על אדם, ינענע לו ראשו, אמר רבי גמליאל. הוא אומר, רבי עקיבא, תפסתי איזה קרש, הלכתי איתו, כל גל שהגיע, אופ, נהנתי לו בראשי, בחינת גלשן על הגלים. יש עליות וירידות, יש גלים בחיים, כך גלשן. הגלים עצמם לא תלויים בי, יש אנרגיות שעולות וירדות, לא תמיד זה תלוי בי. אבל יש דברים שכן תלויים בי. תלוי בי עד איפה לרדת, תלוי בי מתי לעלות, תלוי בי איך להתנהל עם העליות והירידות. אם אני עושה את מה שאני יכול, בעליות והירידות, בתנודות, אני יוצא מרווח, אני מגיע לחוף, אני נכנס לבית מדרש של רבן גמליאל, חי ולא מרוסק. חי נושם ובועט. רב, מה היה אומר כשהיו הולכים איתו עשרות תלמידים סביבו ולהבים אותו? היה אומר רב את הפסוק הבא, אם יעלה לשמיים סיוע, כי גללו לנצח יובד. רוצה לומר, אדם שנמצא אפילו בשמי שמיים, יכול ברגע אחד ליפול. אם הוא מתגלה, אם הוא תופס פוזה, אם הוא נופל לתאווה ממקום גבוה, אופ, הכל, כל הכבוד והאדר הופך לביזיון לשפל. וזה עוד דרך לשמור על פוקוס, לא לאבד כיוון. גם אם יש כבוד, גם אם אין כבוד. גם אם אני מצליח, גם אם אני לא מצליח. יש ערך מוחלט שמלווה אותי בקשר עם השם. טוב, מה שנשאר לנו עכשיו, להוריד את כל הדיבורים האלה לשטח. אנחנו פה לא לומדים רק תיאוריה. אנחנו פה עושים גם עבודה מעשית. איך אני יוצא מפה עכשיו עם הסכמה הזאת בראש, בלב וביד. כאן זה המקום לחשיבה של כמה רגעים. ומי שעולה לו איזשהו רעיון מהחיים שלו, משהו שהוא פגש מקום אחר, זה איזשהו כישלון. איזושהי הצלחה לשתף אותנו. ואנחנו את הכישלון הזה, את ההצלחה הזאת, ננסה ביחד לפרק. למה
כן, יש לנו פה כישלון, ויש לנו פה מינוף. מה בידי? מה אני יכול, איך אני יכול לקום מפה, מה אני יכול ללמוד מפה, שאני אצא מרווח, אני יעלה קדימה. בחינת אם עסק שמיים שמעת, ועציע שאול היא נקע. מבחן. אוקיי, נלך עכשיו אחד אחד. מבחן, מה מבחן? לא מצליח במבחן. לא מצליח במבחן. דוגמה מוכרת מאוד. נפוצה. אוקיי, מה אני עושה עם זה? לא הצלחתי במבחן, וזה פעם אחת, פעמיים, שלוש. כמה פעמים? שש, אוקיי. לא הצלחתי. לא הצלחתי במבחן, ואני רוצה להצליח. מה יכול לעזור לי? לנסות ללמוד לנסות ללמוד ומה שלא מבין לשאול זה מפתח חזק הרב אלחנן יושב בבית מדרש אם זה גמרא, הרב אלחנן יושב בבית מדרש אני אשאר אותו, אני לא אשאר אותו הוא מכיר אותי, הוא לא מכיר אותי שימו את זה בצד, יש לך שאלה לך לרם, לך הרב אלחנן יש פה צוות, מלא אנשים כל הישיבה רק לשירותכם תשאל, תפתח, רק תרוויח מזה כן, מה עוד? לחזור על הלימוד. אוקיי, לחזור. לחזור. לא לישון בשיעור. לא לישון בשיעור. אני רוצה לתת לכם טיפ. טיפ להצליח במבחן. לדעתי זה נכון בכל מבחן. אחרי הללמוד, אחרי הלחזור ולהבין, לתפוס מה שאני יכול. שתי דברים. דבר ראשון, זה לנסות לתפוס בכל נושא, בכל תחום, בכל מקצוע הזה. לנסות לתפוס את הכלל, את הרעיון, את החוט שני שחורז את הסיפור. אני לומד היסטוריה, יש מבחן בהיסטוריה, אז בהיסטוריה גם יש איזשהו חוט שני שחורז את ההיסטוריה. היו תנועות, ימינה, שמאלה, התחלה אנשים קומוניסטים, אחר כך סוציאליסטים, כל מיני, לא משנה עכשיו השמות, אבל התנועה או בגמרא, לתפוס את הרעיון של הסוגיה. מה המבנה של הסוגיה? יש משנה, יש פסוק, יתשו עליו שלוש קושיות, ירצו עליו שתי תירוצים, נשאר בטקו. יש לי את המבנה. מה החוץ שאני שחורז אותו? מה הסיפור של הפרק הזה, של המסכת הזאת? ככל שאני תופס כלל, יותר קל לי להצליח לפרק אותו אחר כך לפרטים. זה עצה אחת. ועצה שנייה זה לי, זה אולי הכי, אחד הרים שהכי עוזרים לי, לנשום, להירגע. אם אני לחוץ, גם את מה שאני יודע אני לא אצליח, וגם מה שאני לא יודע אני לא אצליח להמציא נכון. אם אני רגוע, את מה שאני יודע אני פחות או יותר אצליח להציף, וגם מה שאני לא יודע, אני אצליח ככה לדלות דברים, לחבר. רגע של ציניות, זה אכבר כישלון בשבילי. כל פעם שיש ציניות, בכל מקום שאני נמצא בו, אני מרגיש כישלון. אני אומר, אם הייתי בן אדם טוב, בן אדם אוהב, בן אדם מפרגן, בן אדם לבבי, אף אחד לא היה מנסה לידי לעשות רושם עם ציניות. אני על עצמי. הנה הבמה לשירותכם, כאן ועכשיו, עזרו לי. איך אני קם מזה? מה קשור? מה קשור למה? אם את צחוקים אז אתה... לא צחוקים אבל, לא צחוקים. צחוקים דבר טוב, אני אוהב, אני בעד. כל הצדיקים שלנו, כל עם ישראל, מלאים הומור, כל אחד בגוון שלו. ציניות זה אומר שאני משתמש בשנינות שלי, ביצירתיות שלי, במהירות שלי, בשביל, טק, לדקור, לקטול, לרמוס בן אדם או ערך, או דבר חשוב, דבר יקר, שעומד מולי, בדרך לכבישת פסגת הכבוד והפוזה. אוקיי? אז אני כל פעם שיש משהו כזה מרגיש אפוס, דפוק, כאילו... אני אשם בזה שאני לא מצליח להעביר מספיק חום ואור ואהבה לאנשים שסביבי שירגישו מכובדים ואהובים גם בלי צורך לדקור אחרים. מה אני יכול להתרומם מזה? איך אני יכול להפוך את זה לעלייה? את הסיטואציה? לפרגן. מה לפרגן? לפרגן לאנשים. להביא יותר חום. כן. לפרגן. אני לא יודע, סתם, מה שאני חושב עכשיו, מה שעשיתי פשוט לפתוח את זה. את אותו רגע של כישלון לפתוח. זאת אומרת, לשתף בחוסר ההצלחה, בתחושה שלי. להעביר נושא. להעביר נושא? זה מחוסך אי נעימות. להיות נחמד לאנשים. להיות נחמד לאנשים.